את הסרטון הזה החלטתי לעשות עבור כל מי שרוצה להוציא רישיון לרכב ציבורי, מונית או אוטובוס, או מסע כבד, מסעית מעל 12 טון. למרות שיש לנו סרטון הדרכה מעולה בנושא, המטרה של הסרטון הזה לעשות סדר בבלגן שנוצר כתוצאה מחוסר המענה של משרד הבריאות. למה אני מתכוון? עד היום כל מי שרצה להוציא רישיון לרכב ציבורי או מסע כבד היה צריך לעבור בדיקת עיניים, תעודת יושר ומבדקים רפואיים ופסיכוטכניים במשרד הבריאות. אלא שכרגע אין מענה במשרד הבריאות מהסיבה הפשוטה. הייתה חברה זכיינית שסיימה את הזיכיון, נכנסה חברה חדשה שעבדה 2-3 והפסיקה את הפעילות, כך שלא ניתן כרגע לעשות את המבדקים הרפואיים. מה כן ניתן לעשות? בנובמבר 2025 מנהל אגף הרישוי חתם על הוראה זמנית שאומרת כך: כל מי שרוצה להוציא רישיון לרכב ציבורי או מסע כבד ועבר את השלב של תעודת היושר, יכול לגשת למשרד התחבורה, לחתום על תצהיר שאומר שהוא יודע שבעתיד הוא יהיה צריך לעבור את המבדקים הרפואיים והפסיכוטכניים, ובתמורה לכך מקבלים אישור להתחיל ללמוד. אז מה אנחנו כן צריכים לעשות כדי להגיע לאישור הזה? 1. ממלאים טופס בקשה לרישיון, מה שנקרא פעם טופס ירוק, עושים את זה היום באינטרנט, זה לוקח 2 דקות, ובסוף התהליך מקבלים SMS. ב-SMS הזה יהיה כתוב: ברכות על הצטרפותך להוצאת רישיון, כעת עליך לעשות בדיקת עיניים. ניגשים ל-99% מהאופטיקות שעובדות עם משרד התחבורה, עושים את בדיקת העיניים, ועוד שאתם נמצאים בתוך האופטיקה אתם אמורים לקבל עוד SMS: קיבלנו את בדיקת העיניים, אנחנו ננפיק לך תעודת יושר בימים הקרובים. יעברו כמה ימים ותקבלו את ההודעה המיוחלת: שמחים לבשר לך כי עברך הפלילי נבדק ובאפשרותך להמשיך בתהליך. בימים הקרובים משרד הבריאות ישלח לך זימון, ופה הכל משתנה. אתם לא צריכים לחכות לזימון של משרד הבריאות, מכיוון שהוא לא יגיע. אנשים עושים את כל התהליך ותקועים בשלב הזה. זה השלב שבו אתם קובעים תור למשרד התחבורה, ניגשים, חותמים על התצהיר שאתם יודעים שתצטרכו לעבור את המבדקים בעתיד, ובתמורה לכך תקבלו אישור להתחיל ללמוד. 2 טיפים חשובים: תמיד תתייחסו לכל אורך הדרך ל-SMSים שאתם מקבלים ולא לאימיילים. באימיילים אתם תקבלו הודעות שלא קשורות לסטטוס שאתם נמצאים בו. אנשים יוצאים מבדיקת העיניים וכתוב להם לכו לעשות בדיקת עיניים. ה-SMSים הם ההודעות המדויקות. טיפ שני, כבר אחרי בדיקת העיניים אני ממליץ לקבוע תור לרישוי ל-15-17 ימים קדימה, כך שעד שיגיע תעודת היושר אתם כבר תהיו במשרד הרישוי ולא תצטרכו לחכות 2-3 לתור שלכם. אם בכל זאת לא הסתדרתם, או שיש לכם שאלה, או לכל עניין אחר, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר דרך האתר, ואנחנו נשמח לעזור לכם כפי שאנחנו עוזרים למאות תלמידים כל חודש. שיהיה בהצלחה וסעו בדרכים טובות.